אז ערב טוב, ואיזה כיף וכמה מרגש להיות פה. אני אגיד משהו על הלושי, כי איך רחל הגיעה ללושי? אז רחל נהייתה רחלוצ'קה, לושינקה ולושי. אה, נולדתי לאבא מרדכי, לאימא אסתר, הם התחתנו בפורים. ואם זה עושה לכם איזשהו משהו מוכר, גם אני נולדתי בפורים, והסגולה שאני מביאה איתי היא השמחה. אני, כשירדתי כאן לעולם, אז אלוהים נתן לי את השמחה, אני באתי איתה. זה לא עבדתי קשה בשבילה בגלגול הזה. תמיד חייכתי. אני בן אדם, כאילו, בעיקר רואים חיוך כשרואים אותי. ואני גם זוכרת שגם כבר כילדה, היה לי מאוד חשוב שיהיה טוב, שיהיה בסדר, שתהיה שמחה. ואני זוכרת שאמרתי פעם לאימא שלי, אימא, כשאבא ימות, אני לא דואגת, כי את תצחיקי אותנו, וככה נוכל לעבור את מכשולי החיים בחיוך, בשמחה ובצחוק. כמובן שלא הבנתי כמעט שום דבר אז, אבל לאורך החיים הסיפור של החיוך והסיפור של השמחה מלווה אותי. גם בצבא הייתי קצינת חיוך, קצינת חינוך, הם קראו לי קצינת חיוך. ועם השנים המתנה הזאתי התחלתי להבין אותה קצת יותר. כי כשמקבלים מתנה היא הרבה פעמים מובן מאליו, היא נהיה דיפולט. והחיים התחילו להפגיש אותי ככה עם הדברים היותר מורכבים שלהם. והשמחה ככה לאט לאט התגלתה גם במקומות היותר קשים של החיים. אני יכולה לספר לכם ככה איזה שתי סיטואציות שאולי יכולים להגיד משהו, איך השמחה מלווה אותי. אני אדם של עבודה קשה. גדלתי בקיבוץ דתי, אבל הדת שלנו היא דת העבודה. ובאמת כל החיים עבדתי מאוד קשה, נסעתי רחוק, הגעתי, ואני זוכרת איזה ערב שבאתי הביתה, היו לי אז שני ילדים קטנים, ואני מגיעה הביתה גמורה מעייפות, ותומר בוכה, עיינה בוכה כי תומר העליב אותה, תומר בוכה כי הוא העליב אותה והיא בוכה, ואני מגיעה ואומרת לעצמי, כל שנותר לי זה להצטרף לבכי הזה. ואמרתי, רגע, לכי רגע לשירותים, תרגעי. נכנסתי לשירותים, בכיתי, ואז פתאום התחלתי לצחקק, ועוד קצת לצחקק. אמרתי לעצמי, וואי, זה אין לתאר. כאילו כל הבית בוכה. וזה נורא הצחק אותי. ומה שאני רוצה להגיד על הדבר הזה, שהיכולת למצוא את האבסורד ואת וואלה, באמת, מאוד עזר לי לצאת עליהם אחר כך ולעשות קצת סדר בבלגן. ועוד מקום שהשמחה מצאה אותי במקום מאוד פגוע וכואב, היה בתקופה שנפרדתי מבעלי, זה ככה, זה תהליכים כואבים, ואני זוכרת שהתעוררתי באמצע הלילה עם כל הפחדים וכל החרדות. התיישבתי על הספה בסלון, שעה 3 לפנות בוקר, ואמרתי לעצמי, טוב, מה קורה? מה עושים? ואז אמרתי, את מנחת קבוצות, נכון? בואי, תעשי סדנה לכל מי שנמצא פה. ואמרתי, מי נמצא פה הערב? והגיע עצב מאוד מאוד גדול, ואמרתי לעצב, שב. והגיעה הבושה של כאילו, אני מתגרשת, מה הקטע? ואמרתי לה, בואי, את יכולה לשבת פה איתנו. והגיע חוסר הביטחון, ומי אוהב אותי, ואיזה זוגיות תהיה לי, ואמרתי לו, שב איתנו כאן, וחוסר הוודאות, איך אני אסתדר כלכלית, שב איתנו כאן, והתיישבה כל החבורה המפוארת הזאתי, ואז פתאום ככה מהדלת אני רואה שגם הגיעה התקווה. אמרתי לה, תקווה? גם את פה? בואי שבי גם את. ואז הגיעה גם השמחה. בשלוש לפנות בוקר אני יושבת בסלון, מארסלת את כל הרגשות האלה, ויודעת שיהיה בסדר. השמחה שאני מדברת עליה זה לא רוח וצלצולים, אלא זה איזשהו מעיין פנימי שיש אליו דרכים רבות, שונות, מגוונות, ואני יותר ויותר ככה, יש לי את הביטחון שאני אמצא את הדרך אליו. והדרכים למעיין הזה זה דרך המוזיקה. ודרך התקרבות אליי, ואני אישה שכותבת דפי בוקר, מי שמכיר את הז'אנר הזה, 25 שנים, ודרך הכתיבה, אני ממש רואה את המסלול שסיפרתי לכם, שאני מתחילה עם כל בעיות העולם, ואני דואגת מזה, וזה אני לא יודעת מה לעשות עם זה, ומה יקרה עם זה, אבל בסופו של דבר, הכל מגיע לאיזושהי אמירה, אז אולי נעשה ככה, ואולי נסתדר עם זה ככה, ויהיה בסדר.
ואני יודעת שאני מאוד מקווה, כן? שגם ברגעים מאוד מאוד קשים, יש לי איזושהי גישה למקור הזה שנקרא שמחה. ואני מאוד מאוד משתדלת להביא אותו למפגשים עם אנשים. לראות יחד איתם את הכאב, ולזכור יחד איתם שעל אף ולמרות הכל, יש יופי ויש שמחה ויש חיים. אז תודה רבה. נראה לי שזה בול, 5:55. היא על מיוט כמובן, מדויקת כהרגלך. ובאמת השארת ככה את הסימני שאלה למפגש, דיברת ככה על מצד אחד שמחה טבעית, אבל עשית לה חיבורים, וממש ממש הייתי שמחה